לצערי הרב, כאשר תכננו את הגעתך, אדוני הנגיד, לכאן, לא לקחנו בחשבון שאנחנו הולכים לבחירות. אנחנו נכנסנו לעידן... מה, יש רק מפלגה אחת שלא מקיימת בחירות? כן, זה קדימה. הגיע לפה לישיבה? הבנתי, בסדר. נכנס לפרוטוקול דבר? כן, נכנס לפרוטוקול שיש מפלגה אחת שיש לה אחריות לאומית. מי שיקרא את הפרוטוקול יבין שמדובר על יהדות התורה. אדוני היושב ראש, מותר לשאול למה? אני אסביר לך. יש היגיון רב בשאלתך, אבל יש גם היגיון בתשובה, שכן לפעמים בפוליטיקה אין היגיון. תבין למה? כי ככה רוצים, אבל לא כך. דומה שרובנו לוקים בתסמונת הארנבת. אני לא יודע מה זה תסמונת הארנבת. אולי מישהו יודע מה זה תסמונת הארנבת, שיגיד לי. חבר הכנסת אקוניס, נא לסיים. אני אופרש לנו, ואני מבקש... אז אני יודע, אתה מבקש, ואני אתן לך. תודה. בבקשה. יש לך דקה נוספת, תודה רבה, אדוני. הייתי בחופש עם אשתי, הסתובבנו בפריז, ופתאום אני אומר לה, תראי איזה פח זבל חדש. הסתובבתי, מדדתי, ראיתי, אמרה, אני לא רוצה לנסוע איתך לחופש יותר. אני כזה... נמאסתם! להוציא בבקשה... אני נהנה לראות את חבר הכנסת גפני, מוציאים אותו מהדלת, בא מהדלת השנייה. איך תגיד לי, אתה עוד פעם בפנים? איך אתה? השנייה הזאת הוציאו אותך. חבר הכנסת ניסים זאב, תודה. נגמר הזמן, אתה מכיר שפעם אצלי הזמן נגמר? באמת אתה. תתני לי את הזמן, ברצף. אני באמת אתרכז יותר, נגיע באמת לסיכומים. תודה רבה לך. אני מודה לך בכל אופן על הסבלנות. צודק השר ב-100%, למרות שהוא צעיר ממני כמה חודשים. עד מתי אני אהיה צעיר, אדוני? הבעיה הזאת, אני חושב שהיא נפטרת אצלי כל יום קצת. גם אני צעיר על יד אבא שלי. נו, מה אני יכול לעשות? תם סדר היום, ישיבת הכנסת נעולה.